יש לי סיפור לספר שסופו אני לא זוכר, כי כשאני משתכר אני הופך אדם אחר. זה קרה בחתונה של חבר מהקיבוץ, היה שם כל מה שנחוץ, בעיקר תוצרת חוץ. מיד התחלתי לשתות הכי מהר הכי הרבה, כי חתונות מדכדכות אותי, עושות אותי צמא. החופה לגאון, עוד אחת לגרון, כבר שתוי, כצפוי, עושה בושות, שיגעון. מרוקן מבחנות עם הדודה משדרות, דרך הבת הריקודים אני גיבור על ילדים. על הבמה, חולצה, ששירים, נופל פוס אותה חותנת ישר בליפסטיק, בקינוח, הרגיש לי בטוח, הרבה, את המור, הדג, המלוח, פתאום הכל עלה. אני מגיע לקלה. סליחה, תקלה. חמרמורת, שמישהו יעצור את התזמורת, איך אני מפסיק את הסחרחורת, מחר כבר בטח לא אזכורת. החמרמורת, אתמול שתיתי את המשכורת, איכשהו התעוררתי במכרורת, ממחר בצורת. את כל מה שיש, כי הגרון שלי יבש חבר. אם אתה מבין על מה אני מדבר, אז תרוקן, אל תקמצן לפני שנתפגר. שיכור, מה עושה? תוסיף את הברנדי לקפה, לחיים הוא שותה ואת האוטו לא מוצא. רוקד על השולחן עם המלצרית, או מתעורר עם פלונית, אלמונית, על כרית. שיכור, מה רוצה? כוס מזה ושוט מזה, תביא לו עוד קצת כזה, הוא לא מבקש הרבה, רוצה רק לשכוח, ואם אפשר לשמוח, ועוד אחת קטנה, שיהיה לו כוח, השנייה לא תיגמר, והכל יהיה יותר. עם הקר על הבא, כל הלילה לדבר, שהכל יהיה נקי, להיזהר לא להקים, ושמחר שוב לא יקום עקום. עם חמרמורת, שמישהו יעצור את התזמורת, איך אני מפסיק את הסחרחורת.